היי לכולם, היום אני אראה לכם איך לעשות מוצבת טמבלר לא בדיוק רגילה, אבל יחסית קלה. אז שכפלתי כמו שאני תמיד עושה את התמונה, ובעצם מה שצריך לעשות כדי שהעיצוב הזה יחסית יעבוד, כדי שממש יראו את השינוי, זה לשים רקע אחיד. אז מה שעשיתי, כמו שאני תמיד עושה PNG פחות מושקע, כי אני מתכננת לקחת את הצבע המרכזי, מה שיש למעלה, פשוט להעתיק אותו גם למטה. אז פשוט עשיתי PNG כדי שאני אוכל לשים את הרקע באמת מאחורה, ופשוט צבעתי לא לגמרי, כדי שבאמת לא יראו יותר מדי מהשינוי, פשוט צבעתי כמה שיותר את התמונה עצמה, ואז חתכתי כדי שבאמת יתאים לגודל שאני רוצה שזה יהיה בו, ואז שמתי את הפאנג למעלה ועברתי לפנטול. עכשיו, למי שלא ראה את המדריך שלי על הפנטול, אפשר ליצור איתו פסים נורא מדויקים. אז אני פשוט מתחילה ליצור את הפסים שאני רוצה שיהיו. אם לוחצים קונטרול Z, אז זה גם מתבטל, זה נורא נוח לדברים האלה. אז פשוט סימנתי צורה ממש מסביב לרגל שלה. ואני אומרת בדיעבד, הטעות שלי פה זה שלא שמתי לב שעבדתי על השכבה של הפאנג, אז אני כן צריך, כאילו, לא חסכתי יותר מדי עבודה, אבל מזל שאני תמיד משכפלת שכבות, בוא נגיד את זה ככה. ואז שיניתי את ההגדרות של המברשת לפני שעשיתי את הפס ל-100% קשיות ו-4 פיקסלים, ושמתי לב שזה לא חלק כמו שאני רוצה. זה עדיין הפס שיצא לי והוא לא 100. אז מה שעשיתי היה פשוט לעשות קונטרול Z, להחזיר את זה path, אפשר להגיד, למסלול שסימנתי, ולהיכנס להגדרות של הברש. ממש window brush, כמו שראיתם, זה ממש נוח. ואז בספייסינג, ממש, אתם רואים שם למטה מעל התמונה של הזה, אני פשוט שיניתי את הספייסינג למשהו שהוא יותר, בוא נגיד את זה, יותר כאילו חלק. כשעושים את הספייסינג על אחת, אז הוא ממש ממש חלק, והמברשת ממש צמודה. אז נורא קל לעשות stroke path, ממש, ממש לעשות קו לפאט שיצרנו, למסלול שיצרנו, ואז delete path, ואז אתם רואים שזה נראה הרבה יותר טוב. ואז לקחתי את המחק עם הקשיות הכי נמוכה, על אפס, באמת. רק פה אני באמת ממליצה לעשות על אפס, ומחקתי את הקצוות. לדעתי זה יצא ממש יפה, ממש נחמד. פשוט חזרתי על הפעולה בצד השני למעלה. שוב, עושה את המסלול, את הפאט, בצורה שהיא צמודה לגוף, אבל במרחק מסוים, כי המברשת היא בכל זאת על 4 פיקסלים, כדי שיראו את זה. ואז סטרוק, המברשת כבר הייתה על ההגדרות שרצינו שהיא תהיה בה. אז זה טוב בקטע הזה, פשוט תשאירו את המברשת על אותן הגדרות. ואז שוב עשיתי את העניין הזה של המחיקה, ורואים שזה יצר אפקט כזה מגניב וחמוד וקטן. ואז מה שעשיתי היה בעצם להוסיף כיתוב. כי הרגשתי שהתמונה יותר צריכה כיתוב מטקסטורות. אפשר אפילו להגדיר את זה קצת תמונת שער, אפשר לעשות מזה שער ממש מגניב עם הדברים. אז פשוט רשמתי למעלה את השם הפרטי והאמצעי של השחקנית, ולמטה את השם משפחה. למי שלא מכיר, זאת ג'נה לואיס קולמן, היא שיחקה בדוקטור רו, היא משחקת בסדרה שנקראת ויקטוריה, ששמו אותה בVOD של יס, אני עדיין לא יודעת אם היא שם, כי לא הספקתי לראות את כל הפרקים, אבל זאת סדרה ממש יפה למי שאוהב טלוויזיה בריטית. מה שאני עושה עכשיו זה לשים פונט שהוא יחסית רגוע, משהו שהוא נורא קשה, ממש, אני לא יודעת איך להגדיר את הפונטים האלה, נורא נקיים. אני חושבת שנקי זאת המילה, ושמתי את זה באמצע. לא לגמרי למעלה, כדי שבאמת יראו. ואז מחקתי את האותיות שנוגעות לה בראש. למי שלא מכיר את השיטה שלי, אני פשוט משכפלת את השכבה הנוכחית של הכיתוב. ממש מורידה את העין מהשכבה הראשונה שהייתה לי ועושה ריסטרייז טייפ ואז פשוט מוחקת. למה אני עושה את זה? כדי שתמיד יישאר לי הכיתוב. פה ספציפית אין סטייל, אבל באחרים יש לי סטיילים שאני רוצה לשמור עליהם בסך הכל, ולא תמיד אני רוצה למחוק, ולדעתי למעלה זה נראה ממש מגניב הכיתוב. ואז עשיתי את אותו כיתוב למטה, ממש התאמתי את זה לרוחב של התמונה, הגדלתי במקרה הצורך, לא באמת רציתי לעשות אותו רחב יותר, אז פשוט הגדלתי כמה שיותר. ולמטה, בגלל שאם הייתי מוחקת, אז פשוט היה נראה לא מובן, מחקתי חצי מהאותיות,
וחצי השארתי כמו שהם. נגיד חצי מהאם השארתי, והשארתי את האל, את האי, סליחה, ומחקתי את האל. אתם תראו שבהתחלה גם מחקתי את האי, וזה לא הרגיש לי נכון. אז שוב, לשיקולכם, אני הרבה פעמים מוחקת ועושה קונטרול זי ומבטלת, כי אני כזאת, כי אם זה לא נראה טוב, כאילו אני צריכה לדעת שזה לא נראה טוב. כמו שאתם רואים, מחקתי את האי, וזה פשוט לא יראה טוב אחר כך, אז אם תראו שאני אעשה קונטרול זי, ואז אני מחק את האל במקום את האי. אני תמיד ממליצה את השיטה הזאת של ניסוי ותהייה, כי ככה אתם באמת יודעים מה כדאי למחוק, מה לא כדאי למחוק, וזה נורא נוח. ואז הוספתי טקסטורות שיש בחבילה של של הטקסטורות שאני שולחת למנויים. אני אשלח אותה כמה פעמים למי שרוצה להצטרף, ושמתי על Color Dodge, שלדעתי זה נראה ממש מגניב, פשוט מחקתי מהדמות. הקטנתי את המברשת כדי שהיא תתאים לרגל, אבל שוב, תשימו איזה טקסטורות שאתם רוצים. אני פשוט ממש אוהבת טקסטורות אור עדינות על הדברים האלה, כי לדעתי בטמבלר זה כל העסק, טקסטורות אור עדינות. וכדי שאני אוהב טקסטורות לכלוך, אני פשוט עושה קונטרול איי, ואז אני עוד לבן ושחור, ופשוט עושים קולור ברן, וזה נראה ממש מגניב. לדעתי זה ממש ממש מוסיף. פה אתם גם לא תראו יותר מדי טקסטורות, כי זה שוב, בעיצובי טמבלר, זה לא אמור להיות עמוס. זה אמור להיות נורא מדויק. מדויק ועדין ונקי, בדרך כלל בטמבלר. אני לא אומרת שזה לא ישתנה, כי עובדה שזה כבר מתחיל להשתנות עכשיו. עשבתי את הטקסטורה הזאת של הפסים, כי נראתה לי ממש מתאימה, וכמובן מחקתי שריות, ועברתי ל-PSD. ה-PSD ספציפית שהשתמשתי בו, לקחתי מהחבילת הזרים האחרונה שהייתה לרותם המחסן, של ה-PSD ממש יפים שם, חזקים נורא למי שאוהב. אני לפעמים פחות מעדיפה חזקים, אבל לדעתי זה ממש התאים לעיצוב. בחרתי PSD, גם הורדתי ממנו עטימות הרבה פעמים, אני עושה את זה. לוקחת נגיד שני PSD ומורידה להם עטימות. אז אחרי שבחרתי את ה-PSD, ששוב זה דבר אינדיבידואלי, פשוט הוספתי את הקרדיט, שאני תמיד מוסיפה. אני תמיד ממליצה גם להוסיף קרדיט, לא גדול מדי, לא קטן מדי, פשוט שיהיה שם, כי אומנם יבש בעיסר, אבל תמיד יכולים לקחת לכם את העיצוב. לא שאני אומרת שזה בסדר כמובן, אני נורא נגד זה. ושמתי, אני בדרך כלל שמה את הקרדיטים שלי על אוברליי. פשוט עשיתי קונטרול שיפט אלט אי ושכפלתי את אותה השכבה. אני עושה את הטשטוש והחידוד הרגילים שלי למי שמכיר כבר. וזהו, בסך הכל לדעתי מדריך די פשוט, נורא נוח. ואני ממש מחכה לראות הצעות, אז מקווה שאהבתם. ואם יש שאלות אתם יכולים לשאול אותי גם פה וגם בתגובות בבלוג. תהנו!